זה סיפור על איזה מישהו השתחרר ואין לו טישו כי חטא מיד מבלי לחשוב ועכשיו הוא כבר בקבע לא נשאר לו אף לא רגע להתחרט לצאת שוב ולעתור ועכשיו זה לא נשכח כי אל הקבע הוא נלקח ודימותיו על פניו זולגות אז משנים את האווירה שמים מדים וחגורה שוב מתחילה שביזות של יום ראשון תגידי לי למה חתמת Betty boy na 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 איך זה קורה שוב ושוב אנשים נכנסים לכלוב ואז החשק יורד שפתאום מתגלה שיותר טוב באזרחות איך היא שורפת לי השמש אני נשרף עם המדים ואין לי צל ואני מת מחום והיא דופקת לי כמו קרש על הראש על הפנים אבל הלב לא קופה לי במקום רואה את המדים מזימה על התחום רואה שיש מדים מזימה על התחום רואה פתאום מדים מזימה על התחום רואה שיש מדים מזימה על התחום כנראה שרק אחר כך מבינים איך היא שורפת הטעות הנוראית שאת כולם היא מטרפת ואיך זה אף אחד עוד לא קיבל קצת את השכל שמקום להיות בתאילנד אתה משרת הדגל וזה כואב לי וואי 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 ואי אפשר לומר כבר ביי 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 כי חתמת על הטופס של שנתיים בלי החופש אז לך תצעק עכשיו מתי נגמר לי כבר העונש ואני נשרף עם המדים וניצל ואני מת מחום והיא דופקת לי כמו קרש על הראש על הפנים אבל הלב לא קופה לי במקום היא רואה את המדים מזימה על התחום רואה שיש מדים מזימה על התחום רואה פתאום מדים מזימה על התחום רואה שיש מדים מזימה על התחום חולם לתפוס את האוטובוס הראשון לא הולך לישון פותח את האישון נזרק ספסל אחורי פותח מזגן ואז הראש נדבק לחלון נסיעה של שעה רק תהיה ארוכה שנשלים את השינה מדקה לדקה לא נפספס תחנה למסדר של השר אל תיתן לי שבת ויהיה מאושר וואלה חגורה הזאת רק לוחצת לי הגומיה שוב נופלת לי וואלה מדו גם זה לא אני הרסר שוב מסתכל מהצד איך היא שורפת לי השמש אני נשרף עם המדים וניצל ואני מת מחום והיא דופקת לי כמו קרש על הראש על הפנים אבל הלב לא קופה לי במקום היא רואה את המדים מזימה על התחום רואה שיש מדים מזימה על התחום רואה פתאום מדים מזימה על התחום רואה שיש מדים מזימה על התחום איך היא שורפת לי השמש עד מתי